שבוע שעבר למדנו על אחיתופל. היום בעזרת השם נלמד על אבשלום, הבן של דוד. אבשלום היה גיבור חיל, הוא היה גבה קומה, היה בעל כוח גדול מאנשים ממוצעים, היה לו הרבה כוח. ובכל ישראל לא היה יפה כמוהו. היה מאוד מאוד יפה, הוא היה נזיר, הוא לא הסתפר אף פעם. היה לו שיער ארוך, אבל כשהשיער שלו גדל וכבר הכביד עליו, אז התירו לו חכמים לגזור ממנו מעט כל ערב שבת. היה כבר קשה לו להסתובב ככה עם השיער, ובאמת, אותו שיער שנגזז ממנו בכל שבוע, היה שוקל 200 שקלים באבן המלך. זה שיער, שיער יקר. אבשלום ידע שהוא בחור יפה והוא בחור מושך, ולכן הוא הרשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה, ככל העולה על רוחו. אני יפה, אני מה בא לי, מה שאני אומר, כולם מתכופפים. כשנודע לו על אמנון שרצה את תמר אחותו והציק לה, מעשה אמנון ותמר, ומה שהוא עשה וכל הסיפור הזה שאנחנו מכירים, הרג אותו אבשלום בעורמה וברח לארץ גשור. מהכעס של אבא שלו, כי הוא שמע, הוא הרג את אח שלו, אמנון זה אח שלו. ושלוש שנים שעה בגשור, וכל אותו זמן התגעגע למשפחה שלו, התגעגע לידידים, התגעגע למדינה שלו. באותם שנים ארוכות גם דוד המלך התגעגע אליו, זה הבן שלו, לא ראה אותו שלוש שנים. אמנון הבן שלו מת, אבשלום הבן שלו השני לא נמצא, מה קרה פה, אין לי שני ילדים. וילד אחד חי ואני לא רואה אותו, ככה הוא חושב, איך אני אחזיר אותו אליי? יואב, שר צבא של המלך, הוא ידע על הרצון של דוד המלך, והוא החליט להחזיר אליו את הבן העובד, אבל בחוכמה, לא בצורה חכמה. מה עשה יואב? הוא שלח אל המלך אישה חכמה, שהתלבשה לפי עצתו בבגדי אלמנה, והיא אמרה אל המלך את הדברים שהוא אמר לה להגיד. היא אמרה לו ככה, שמע כבוד המלך, אני אישה אלמנה. ככה היא אמרה, נכנסה, כיבדה את המלך, השתחוותה כמו שצריך, יש לי שני בנים. ובאחד הימים כשהם היו בשדה לבד, הם התחילו לריב אחד עם השני, התווכחו, ואז קם אחד והרג את השני. קם אח אחד, הרג את השני. בניו של המת, זה הנכדים שלי, ככה היא אומרת אותה אלמנה, קלתי ובני המשפחה שלה, עכשיו הם רוצים להרוג את הרוצח. הם רוצים לנקום. מה זה? הרגת את בעלי, הרגת את אבא שלי, הרגת את אח שלי, כל אחד מהמקום שלו. הם רוצים עכשיו לנקום, לנקום את דם, אחיו המת. מה אני אעשה אדוני המלך? ככה היא שואלת אותו. מה אני אעשה אדוני המלך? והיא מתחילה לבכות. שניהם היו בנים. אחד מת ואת השני רוצים להרוג. מי יישאר לי? מי יישאר לי? עכשיו הם ילכו, יהרגו אותו, מי יישאר לי? כבוד המלך, מה אני יכולה לעשות? ואיך יישאר גם שם וזכר לבעלי? גם בעלי הוא לא נמצא, אני אלמנה. אז אם ימותו לי שני הילדים, בן זכר, למה הוא נקרא זכר? כי הוא משאיר זכר לאבא, הוא ממשיך את האבא. עכשיו ימותו שני הבנים האלה. מה אני אעשה? מה אני אעשה, המלך? תגיד לי, באתי אליך היום, יש לי בקשה אליך. הוא אומר לה, אז מה את רוצה ממני? היא אומרת לו, כבוד המלך, אני רוצה שאתה תשמור על הבן היחיד שלי. למלך אף אחד לא יתקרב. מי יתקרב לארמון המלוכה? אני מבקש ממך, אם הוא יהיה איתי, יבואו ויהרגו אותו, תשמור עליו. הוא שמע את זה, התרגש, הבטיח לה, שאם תביא את הבן אליו, הוא יצווה להגן עליו, למרות המעשה הנורא שהוא עשה. הוא כל כך התרגש מהדברים של אלמנה, אמר, אין בעיה. אם תביא לי את הילד, אני מבטיח לשמור עליו. אם צריך לרחם על הורג אחיו, האישה עכשיו אמרה לו, אם צריך לרחם על הורג אחיו, אמרה האישה, למה המלך לא עושה את זה? עכשיו היא אמרה לו, למה המלך לא עושה את זה? למה המלך לא מחזיר אליו את הבן שלו אבשלום מארץ זרה? זה אותו סיטואציה. הבן שלך נמצא רחוק. האח שלו כבר מת. למה אתה לא מביא אותו אליך? אתה תשמור עליו. מי יגע בו? המלך נדהם. פתאום נפל לו הסימון. בעצם היא צודקת, גם אני, יש לי בן אחד מת, ובן אחד נמצא בארץ זרה. אז הוא שאל אותה, תגידי לי באמת, אל תשקרי. מי אמר לך להגיד את זה, יואב? שאל אותה, יואב? אמרה לו, כן. הוא קרא לי ויעץ לי לנהוג ולהגיד ככה, מיד ציווה המלך את יואב להחזיר את בנו אבשלום, אבל עדיין הוא לא רצה לראות אותו. הוא אמר לו, תחזירו אותו פה למלוכה, פה לאזור המלוכה, אבל הוא עדיין לא רצה לראות אותו, והדבר הזה מאוד הכעיס את אבשלום. אמר, שלוש שנים אני בגשור, אני לא ראיתי את אבא שלי, הוא לא ראה אותי, עכשיו הוא אומר לי לחזור, וחזרתי, אבל הוא עדיין לא רוצה לראות אותי. זה הרקע, בעזרת השם, לשיעור הבא, שזה מרד אבשלום.